רבונים וחבונות שלי, היום אנחנו עושים אתגר מטורף, אתגר המאנסטר עם הגלגל המדהים הזה שאני ובונזי, איפה את בונזי? כנסי אלינו לפריים, לפתיח היפה הזה. אני ובונזי הכנו גלגל מזל מדהים שקשור ל-20 סוגי מאנסטרים שהבאתי פה בקולר. אתם תראו בהמשך הסרטון, ואנחנו נעשה אתגר ענק. אני וכל החבר'ה, זה הזמן שלכם להגיע. זה הזמן, אופ, שלום לכולם, המטרה הראשית של הסרטון, המטרה באתגר היא, כל אחד מתחיל ומסובב את הגלגל, אוקיי? מה שיוצא לכם בגלגל, זה מה שקורה עם המאנסטר שאתם שולפים אחרי זה. מה שיצא בגלגל, אתם עושים את המשימה, או מקבלים מאנסטר, ובסופו של דבר, אתם צריכים לזכות בכמה שיותר מאנסטרים, מתוך ה-20 מאנסטרים שיש לי פה בקולר, ממש פה מתחתיי. מי שזוכה בהכי הרבה מאנסטרים, מקבל 50 שקל על כל מאנסטר. יש כסף על הפרק. בואו נעשה אבן ג'וק ממתחיל, כאילו, איך נעשה את זה? אבן יארו מספריים, כולם ביחד. רגע, אבן יארו מספריים, אם נצליח בין השתיים, אחד, שתיים, שלוש. יאללה, אתה מתחיל, תן בראש. גל, גל אותה. גל אותה כבר. אתה מלחיץ אותי. יופי, רק אל תהרוס. דברים טובים, דברים טובים. מי מלא? אוי! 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 אוקיי, חברים. זה הבמה שלך, ואתה לא מקבל מאנסטר. אז אוקיי, אני לא מקבל מאנסטר לצערי, אבל חבר'ה, תעשו סאב לערוץ של יובל, לא משנה. אה, זה עשית כמה משנה. אה, סאמה, איזה שם. 40. יאללה, חבר'ה. יאללה, תן. ואני מקבל מאנסטר, חברים. שלוף אותו ויצג לנו את המונסטר שאתה שולף. חייב לציין שלא רואים איזה מונסטר שולף. לא רואים איזה מונסטר. לא רואים. מונסטר לבן, חבר'ה. הכל פה זירו, דרך אגב. הכל פה זירו, דאגתי לכם לפני. תן לנו. עכשיו תורי. וואו. איזה טורקיש. אמא. וואו. חייב להסביר לכם רגע. שון עכשיו שולף מתוך הקולר שלו מונסטר אחד. הוא צריך לשתות את הכל בצ'אג. הכל בצ'אג. פעם אחת. בוא נראה אם הוא יכול. פעם אחת בצ'אג. בוא נראה איזה יוצא לי. וואו. זה המונסטר האהוב עליי, חברים וחברות. מונסטר אדום. בוא נו, 10 מתוך 10 המונסטר הזה. הלאה. טוב, אתם מחליטים אם זכיתי במאנסטר הזה או לא. מגיע לי? אני חושב שלא מגיע לך. אני חושב שהוא נתן מאמץ ראוי, אבל מישהו כאן יכול לעשות עבודה יותר טובה. מעניין, מה אתה אומר? מה אתה חושב, מגיע לו? אני חושב שמגיע לו, חברים. הוא התאמץ קשה, ולשתות מאנסטר בצ'אג זה אחד הקשים, אני נותן לו את זה. אני פחות אהבתי את ה... לא התחברתי. אני אומרת את זה, צריך להבין. יאללה, נו, זכית במאנסטר. איך אפשר להגיד לא עכשיו לאימא שהיא לא זכות? עכשיו את מסובבת את הזה. פשוט גנבה לי את זה, לא יודע. יש 20, כן, זה עוד הרבה. מה יצא לך? לעשות סקיבות. לא! סקיבות צמיחה לבונזי. כמה יש פה? 36. יש לך 36? יאללה, 36. בואי אם תצליחי להרוויח אותך. חבר'ה, 36, סקיבות צמיחה לענבל. מצליחה 32? 36. ו-6, או שיט. נהנה. מצליחה 36? לא ידעתי את זה. על האין בקליסטניק. אם כן זה מטורף. Let's go, 1. 2. אולי, לפמפם. 3. לפמפם, בונזי חזק. אחי, בחיים לא ראיתי בחורה שעושה. וואו. לפי מאנסטר. לבן! לבן זה הקלאסי. לבן זה הקלאסי. קלאסיקו. אלרוי, תורך. נה, רמה אחד, מה זה? תשכיבות צמיחה.
אני אומר בוא נעשה לו מקסימום, בוא נראה כמה הוא עושה, חברים, בוא נראה כמה הוא עושה. מקסימום? מאתגרים פה את אלרועי לעשות יותר, הוא צריך לעשות יותר ממני. אני עשיתי 40, הוא צריך לעשות מינימום 41. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ידיים יש... הלאה, שלוף שתיים. עשה כלי רמאי. אני נפח הכי אחרון בלמטה. זה הדובדבן. זה הראשון. בוא נראה מה השני. הופה, לבן. עוד אחד לבן קלאסי. יפה מאוד. בינתיים, לאלרוי יש שתיים, לענבלי יש שתיים, לי יש אחד. שון וליאור פה צריכים להשלים את הפערים. אנחנו עם אפס. אפס מאופס. יאללה, יובל, תורך שוב מההתחלה. איזה פעם, אוי. אוי, לא, מה עשית? וואי, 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 מה זה? תן את המאנסטר, אין לו מאנסטר. אין לך מאנסטר, מאנסטר. לי יש מאנסטר. לא שאתה אפס, כלום. הלאה, חבר'ה. משהו מעניין. לא! יש! יום! שדוד! מה הוא נעשה פה? אבן ג'וק רצחני, למי אני לוקח את המאנסטר? אלו האימונים, מה אתם רוצים? בוא נעני, אני לא צריך להנחות את הוולוג הזה. יש לי מנחים משל עצמי. יפה. הלאה חבר'ה, בואו את זה. שירו את זה מקרוב, שירו את זה מקרוב. אחד! לא! שתיים אחד לי, אחד אחרון! יאה! לקחתי לאלרועי. שדדת את הלבן? לא לקחתי את הדובדבן, חבלה. הלאה, תורי, שלוש ארבע ו... הלאה. מה יצא לו? 30 שכיבות צמיחה. 30 שכיבות צמיחה. 30, הלאה. הלאה, 2, 3, וואי, קבלו את האחורית, חבר'ה, שון בחיתוך פה. טוב, אני שולף. לבן! אוו, דיים. לא נורא, לבן זה גם טוב. איזה בסה. האם ענבל תשיג עוד אחד או שתפסיד אחד? אוי, זה קשה. לא! כן, אתה מרצת למישהו אחר. בגלל ששדדתי לך את זה קודם, אז אני לא תשיג. אה, תודה. זה לא פייר. איך פתאום נהיה לי שניים? לטס גו! מה זה? אתה יותר חזק? נחש את הטעם של המאסטר. הופה! בבקשה, ביזר על העיניים, שים לב. בבקשה, זה גוזייה. אני אעשה אותך. כמה זה? 10 מ-10. וואלה, זה נוח. יופי. אתה רואה מלמטה? אתה רואה פה? טוב, בוא ניתן לו. אלרועי שולף. שלוף אותה ותטעם אותו. אם אתה מצליח לדעת מה זה, זה שלך. וואי, זה מרגיש כמו הדובדבן שלי. וואט? יא. תפוח? לא! זהו, חבר'ה! זהו, זה... זה לבן! איך היית בלבן? טוב, הלבן נשאר ניטרלי. מה, מה זה שווה? אני לא משתתף פה, אני רוצה... יואו. לא. שדוד למישהו תמר. אוו! זה טוב. אוקיי, אוקיי. אני מאמין בלב הקלפים. שוב, תראה לי כבר. יואו! איזה... הראשון שלי. הראשון. אה, רגע, תורי? כן, תורי. לא, עכשיו יובל, אתה אמן, אתה מצאת? עצור. אתה מצרתי, תורך, יובל. אה, לסתות עוד פעם רגע, מתאים לו. לעשות סאב לערוץ. תעשו סאב לערוץ של שון, חבר'ה, הולך להיות דברים מגניבים כל הזמן הזה. ולוגים קטלניים, גם ולוג שהוא עשה... שצריך לעלות בקרוב, הולך להיות כיף פיצוצים. תורי! לצגר. תביא משהו טוב באמא שלך. יש פה עוד מלא, אבל הפעם אני רוצה להרוויח אותו. או, מה נעשה? הרווחתי אותו? כן, יאללה, שלוש לי, יאי! יאללה, אינבל.
יש לי שתיים חברים, שלוש, אני אשכרה מוביל. רבותיי רבותיי קבלו, מה זה המשחק? לשפוך על הראש. וואו זה היה קרוב. אוקיי, יפה! חברים, יש לנו כאן את סיונילה, הולך לתת בראש בשנים הקרובות, תזכרו את השם, זה להרבה הרבה שנים, זה בערוץ, זה חשוב מאוד. תודה רבה, תודה רבה. זה השיער שלי דביקה, אני מרגיש את זה. מלא, אי מלא! יו, שדו! סוני שלוש! סיונילה, אני מצטער. אוקיי, עכשיו זה נהיה מעניין יותר. שתיים, אוקיי, סבבה. טוב, רינבל. לא, מה? אני, כן, אני. רינבל ואז אתה ואז אני. נסיים את זה? אוו שיט! לטס גו! הרווחת אותו ביושר ויושר. עונה, אתה מטורף. צריך להיות לי גז עם חודש. טוב, יובל עם שתיים, ליאור עם שתיים, שון עם שתיים, אינבל עם אחד, ואלרואי עם שתיים. נכון, נכון, מודה. מה הולך להיות לנו פה? נחש את הטעם של המאנסטר. יאללה, שלוף. זזתי את הטובים שהוא לא רואה. מה זה אומר? אוו שיט, זה מיוחד, זה לא לבן בוודאות, זה לא שחור בוודאות, זה לא ירוק בוודאות. אני יודע מה זה, זה או אורנג' או הגולד. אחד מהם? כן. גולד. הלאה, בואו ניתן פה קצב. האם זה יהיה ה... היי! גם הוא זכר, מה זה? היי, יצא לו גם לבן. אוי, לבן. אני גם עם שלוש, זה אני נגד שון כרגע. שלוש ושלוש. לאט לאט נגמר לנו הלבן. שון, תראה לי את השלוש שלך, שון? אני גול. אגם בי, אני שלוש. אולי שי. לשתות הכל בצג. לשתות הכל בצג! אוקיי. אופה. אוו, פאק. זה מה שחשבתי שהוא אורן. אה, זה פיץ בכלל. צ'ק כמה יש פה? וואו! כאן כבר שלושה עם שלוש, תרימו, תרימו. אוקיי. ליאור שון. הלאה, שלוש, הלאה. עכשיו תורי ואני הולך לזכות. Oh, really? קדימה. טוב. יו! להזכיר לעשות סאב לערוץ. חבר'ה, תעשו לו סאב כבר. יאללה, ביי. תודה רבה. זה לעשות מאנסטר שיש בו גלילים של חמוץ. חמוץ. חמוץ, יאללה. אוקיי, כמה נשאר? וקיבלתי, יאי! על מנצח! יש אחד שיש בו כזה כתום מסביב והוא מנגו מטורף וזה חמוד, זה איזה שבע כזה, גם אברג' חבר'ה, שול פה מוביל עם ארבע מנסטרים יאללה ביל יאללה ביל עוד צמיחה כל המנסטרים עם כל המנסטרים, let's go, בואו נעשה Yes, sir.
תחית, תחית, את טובה, טובה מאוד, מספיק. כמה יש לי? לא יודע, שלפי, שלפי, שלפי. אני אומר, קימי הסוף. וואי! מה זה? זה האדום המטריף. האדום המטריף. האדום המטריף. יובל, אתה עם טיים, יאור, אתה עם שלוש, אלרואי עם שלוש, אינבל עם שלוש. אני מפסיד! נכון, שווה לי שאני נצח, ואז אתה לא תמקש. שדוד למישהו, שדוד לשון, שדוד! חברים, אני רוצה לנצח, לא מעניין אותי מה שהם אומרים. ברור שאני אקח ראשון, מה זה השם? גם אקח לו את האחי מיוחד. מה, אני מסכים, אני מסכים. אוו, את הארגמן! הלאה, דברים טובים, רק דברים איך אומרים בפרק. אמן. מה? וואי, אין לך ארבע עכשיו. קח אחד. מה זה? אוי! איך זה הגיוני, זה האחרון. רגע, כמה? הלבן האחרון. טוב, אז אתגר המאנסטר נגמר, חברים וחברות, תודה רבה לכל מי שהיה כאן בערוץ, תודה רבה מי שעוקב, מי שלא עוקב. אם אתם רוצים לראות עוד דברים כאלה, תרשמו בתגובות, מאנסטרים, כולנו אוהבים מאנסטרים, חיים לכולם, תודה רבה שבאתם, אוהב את כולכם, תעקבו אחרי כולם פה, באינסטגרם, כל התיוגים. Let's get it! יאללה, ניפגש, הוולוג הבא.